כל יום יש הריסות בתים, כל יום יש הפקעת אדמות, כל יום יש גניבת אדמות, אף אחד לא שומע על זה, אף אחד לא יודע מי זה, כולם מתעלמים מזה, או שמתעלמים או שלא יודעים מזה. עשרות שנים כבר יהודים צריכים להתבייש על הנישול הגדול של הערבים, על הנישול הגדול של הבדואים בנגב. המדינה הזאת והאנשים במדינה הזאת שסבלו מגזענות, מפעילים את אותה גזענות מתמשכת בחקיקה גזענית מול הבדואים. יש קו ישיר שמחבר בין הגולדשטיינים בין שייח' ג'ראח לבין העושק של הבדואים בנגב. יש פה פריבילגיות רק ליהודים במדינה. וידעו החברים הבדואים שלנו שיש הרבה יהודים שמתנגדים לגזענות הזאת, כי אנחנו יודעים ש-200 אלף בדואים חיים בתנאים נוראים. חצי מהם 100 אלף גרים בכפרים לא מוכרים. מי שיבקר שם יראה אנשים שחיים בלי מים ובלי חשמל ובלי שירותי חינוך ראויים. המדינה הזאת היא פשוט דנה אותם לעוני, מדברת עליהם בטרמינולוגיה אנטישמית, כעל פולשים, כעל פולשים ועל פולשים. רק שכחו דבר אחד, שהם היו פה כאן לפנינו. שכולם עכשיו יזכרו את הציבור השקט הזה והנעים הזה. יוכלו להיות ימים שאנשים כבר לא היו מוכנים להיות יותר שקטים כמו עכשיו. תודה רבה לכם, ואני קורא לכל הציבור היהודי לעמוד לצד הערבים ולא לשים לב לפוליטיקה שמשסעת את כולנו. תודה. 200 אלף שקוראים להם כרגע בתקשורת בטעות, קוראים להם או פולשים או גנבים או שעושים ילדים או שמתחתנים יותר מדי נשים, כל מיני דברים בטעויות מלבישים עלינו. אנחנו בני אדם עם תרבות, תרבות אחר, מדינה רב תרבותית, מדינה רב תרבותית, תכבדי את התרבות שלנו, תכבדו את התרבות שלנו. באנו להגיד שלום, לא באנו להגיד מלחמה, אבל אנחנו כרגע נגדנו מתנהלת מלחמה.